לא אוהבים אותי כי אני ליצן. מתייחסים אליי כמו לאיזה בדיחה חביבה. כל הקיום שלי ביניכם בא מזה שאני מסתיר את עצמי. זה קורה שחושבים, מה יש בו בנפתלי שאנחנו לא מבינים? ונפתלי מתפרנס לו מהשאריות האלה של תשומת הלב, מוצץ לו מזה את הקיום שלו. לא מי יודע איזה קיום חשוב, אבל עדיין, לפחות הוא חי. לפעמים, הודות לטיפונת זו של מסתורים, נדמה שיש בנפתלי איזה, אני יודע, איזה סוד. כי מה זה נפתלי? כלום! אחיזת עיניים, העמדת פנים של בן אדם. נפתלי הוא מין יצור, שצריך לצעוק ולהתרתח כדי להרגיש שהוא כועס, שצריך להנח ולבכות כדי להרגיש שהוא עצוב, שצריך לצחוק ולשיר כדי להרגיש שהוא שמח. נפתלי הוא מין יצור שאולי רק כשהוא יגסוס הוא ירגיש שהוא היה חי. אני כבר מזמן חושב שאני לא כל כך בסדר. אני מסתכל עליכם, אני רואה שאתם אנשים עם מחשבות חשובות והרבה רגש, ואני אז גם כל כך רציתי לעלות לארץ ישראל. אמרתי לעצמי, נפתלי, אם תעשה מעשה חשוב, אולי תתחיל להיות בן אדם אמיתי, עם מחשבות, בהיסטוריה מזה. אבל הנה אני בארץ. אז זה לא קרה לי. חשבתי איפה נפתלי. עכשיו אני אומר לעצמי, מנסורי! כיבוש האדמה, קדימה זה ימלא אותך. ואני רק מחכה. אני רק מחכה לרגע הזה, שאיזה אריס יניף עלה, ואני אפצח לו את הגולגולת עם אבן. ואני כל הזמן ער, ועוקב אחרי עצמי, לא לפספס את הרגע הגדול הזה, שבו נפתלי, החומר הפושר הזה שאין לו שום צורה, יהפוך לגיבור, שאפשר יהיה לספר את החיים שלו לדורות הבאים ולגרום להם דפיקות לב, שיגידו, איזה אנשים חיו פעם. בינתיים, אם אתם רוצים, אפשר להתפשט.